חדשות ספורט יום שלישי, רביעי באפריל. מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, יום שמונה וחצי בערב שידור ספורט חמש בלומפיד, מחזור עשרים ותשע פלייאוף עליון. במחזור הקודם מכבי חיפה גברה אחת אפס על הפועל באר שבע במשחק העונה משאר של פיירו במחצית הראשונה. משחקים נוספים היום במחזור העשרים ותשע בפלייאוף עליון באר שבע מול אשדוד, נתניה מול הפועל ירושלים. אתמול במחזור העשרים ושמונה בפלייאוף התחתון שננעל בתאור שם גברה 2-0 על הפועל חיפה משערים של תומא ועדי יונה. כדורגל חצי גמר גביע המדינה לנוער פנדלים מכבי חיפה מול הפועל תל אביב בפנדלים בחצי גמר גביע המדינה לנוער אחרי שוויון 2-2. כעת יש פנדלים. אתמול בליגה הלאומית מכבי, פתח תקווה והכו נפרדו בתיקו 1-1. אום אל-פחם ניצחה 2-1 את בני יהודה. הפול ניצחה 3-0 את הפועל רמת גן, ראשון לציון וכפר, וכפר קאסם נפרדו בתיקו 1-1. היום בחצי גמר הגביע האיטלקי יובנדוס מול אינטר משחק גומלין עוד ודאייה. מחר בחצי גמר גביע המלך הספרדי במשחק הגומלין, ברצלונה מול ריאל מדריד, ברצלונה בא למשחק הזה ביתרון 1-0. המשחק מחר 10 בערב שידור ספורט 4. ברצלונה מול ריאל מדריד במשחק הגומלין וחצי גמר גביע המלך הספרדי, שברצלונה כאמור באה למשחק הזה ביתרון 1-0 מהמשחק הקודם. הליגה העשראית בכדורסל הפועל חיפה הפסידה אתמול 86-88 לנס ציונה. באר שבע ניצחה את גלבוע הגליל 103-89. הרצליה ניצחה את קריית אתא 77-66. היום בסדרת רבע הגמר של ליגת האלופות של פיב"א במשחק הראשון בסדרה. הפועל ירושלים מול אייקי אתונה. עד כאן הספורט שיטחו.